שלום לכם, ברוכים הבאים לסרבר שלי. היום אנחנו נראה לכם כאן את הזירת ספליף שלנו. כאן, הנה המתמודדים שיהיה לנו היום. תמיר ולירון. תמיר, תגיד היי. היי. לירון, היי. שלום. שלום. אוקיי. אתם מוזמנים להתחיל את זירת הספליף, את סדרת הספליף שתארך עד 3. 5, לא? 3. איזה יופי, משחק ראשון, תמיר, כל כך מוקדם. אני לא בטוח כמה בלוקים נשברו, אבל אני חושב שזה היה 7. קיבלתי 6 פרחים אדומים. אין, והוא קיבל 6 פרחים אדומים. שימו לב, אנחנו עשינו סדרה להנאתנו בקודמת עד 5, והוא קיבל 6 פרחים צהובים. אז עכשיו הספליף מגוון לו קצת. באתי שקט דיו. כן, הוא קיבל שקט דיו, זה היה שיא. בסופו של דבר הסדרה הקודמת נגמרה 4-2 לתמיר. אחרי מהפך גדול שהוא עשה לו. אבל עכשיו אנחנו בסדרה הזאת. תמיר עכשיו מוביל ב-1-0 שלו בספליף הזה. לירון מחפש שוויון ואולי גם ניצחון. והנה, שוויון אחת לזכותו של לירון. 6 ספרים. 6 ספרים, כן. גם בפעם הקודמת הוא קיבל 6 ספרים לצערו. יש 12 ספרים. 12 ספרים, כן, שימו לב. הנה אנחנו מתחילים את המשחק השלישי, אבל 1-1. 1-1 עד 3. 1-1. לירון, האם אתה מחפש פה מהפך? כן, למה לא? לירון לא מתנגד למהפך, אבל תמיר לא מתנגד הנה, כן. 2-1 לתמיר, שהוא זכה מה זכיתי? 6 ספרים. 6 ספרים, איזה יופי. איזה מקורי. כמה מקורי הספליף הזה. כן. הוא ממש מגוון. חיים אדומים, צהובים, ספרים, מה שהוא רוצה. אבל הנה, הקסדת איירון זה מה שהוא קיבל בפעם האחרונה. הנה, 3-1, כן, יש לנו פה... עכשיו קיבלתי משהו מאוד מגוון. עכשיו הוא קיבל זרעי מלון, שימו לב. זרעי מלון. כולם זה ספאון לקבלת הדברים. הנה, הכנתי לכם במה קטנה, קניתי... הם גם ראשון גם בבית. לא, אתה לא מקום ראשון, זוז מפה. כן, קודם כל אתם זכיתם במעדרי דיימונד שאתם צריכים להביא לי אותו עכשיו, אני סתם צוחק איתכם. אוקיי. למקום השני, מתנת הסרבר שלי קיבל תמונה. עכשיו לתמיר המנצח, הנה מקבל כזה וכזה וכזה וכזה. כן, תמיר תראה לנו את הופעתך הסופית. איזה קריבדה. כן, עכשיו זה קסדה בשנה צבעים, אבל רגע, יש פה... טוב, החזר כספי, אין בעיות. בזאת אנחנו נסיים את שידורנו, אשר תמיר ניצח את לירון 3-1. זה היה סדרה מסירה. נתראות בסרטון הבא. הלו.